נעים מאוד, קיים, שם קצת מיוחד כמו חי וקיים, אבל רק הקיים. גר בקיבוץ הראל, בן 23, אני מהנדסה הקרבית. אני בשביעי באוקטובר, כאילו, הייתי בבית, יצאנו שבת הפלוגה, קפצנו לבסיס לעשות הכשרה מזורזת לטירונים, וברגע שסיימנו את ההכשרה, אז נכנסתי עם הלוחמים להילחם, ונכנסנו אני ועוד 16 לוחמים, כאילו ממש ככה, עם שתי נמרות, ובעצם קיבלנו משימה ראשונה, ללכת לכבוש איזה 8 איתורים, ואז כשהגענו לשתי בתים האחרונים, היה בית אחד מאוד גדול, הסמל שנכנס לבית הקטן, אני מחפה מבחוץ, שומע הצרורות, אני נכנס, ואני לא מוצא את הסמל והקשר, שכאילו הם שניהם נכנסו, כל השאר היו עדיין בחוץ, אז אני נכנס, אני פותח את החדר מימין, אני רואה את הקשר, כאילו מחורר, מבין שהוא הלך, אז התחלתי להתקדם במסדרון, ראיתי גם את הסמל, הבנתי שאין יותר כוחותינו חיים בבית. הוצאתי את החיילים, נתנו פגזים, נכנסנו שוב לבית, הרגנו שם 4 מחבלים, סך הכל אחד בכניסה, ואז עוד 3 בתוך החדרים. ואז חזרנו להשמיד את החמל שמצאנו בהתחלה. ולפני שהכנסנו את המוקשים, אז נכנסתי עם החוליה שלי, כאילו, לבדוק שאין עוד מחבלים באזור. ואז חייל שלי אומר לי, כאילו, בוקר, יש את השירותים, אני הולך לפתוח. אמרתי לו, חכה, כאילו, תהיה מאחורי, אני פותח את השירותים. איך שאני פותח את הדלת, היא מתפוצצת, מהעדף האגודל מתנתק, האצבע קצת נפגעת. יש לי רסיסים כזה בכל הפה לגוף העליון, כתפיים וריאות, ואכלתי אחד לצוואר. ניסיתי להמשיך פקד על האירוע, כי אין מפקדים יותר בשטח, רק חיילים. אמרתי לחיילים, כאילו, תתעסקו במטען הזה ובזירה, אני אפנה את עצמי, ואז התחילו לפנות אותי אחורה בנמרה, וכשהגעתי למסוק כבר הייתי אנוש, לא הצלחתי לנשום, איבדתי הרבה דם. את ההרוגים מפנים לברזילאי כדי שהמסוק יחזור כאילו כמה שיותר מהר לשדה קרב, ואני הייתי בדרך לתל השומר. אז באוויר, כאילו גיליתי כמה ימים אחרי כשהגיע אליי הרופא, אז באוויר הם הסתובבו לברזילאי כי היו בטוחים כבר שאני כאילו ימות ויפנו אותי שמה. ברוך השם ובזכות הרופאים, אז יצאתי מהמצב הזה, הגעתי במצב יותר יציב כבר לתל השומר. נכנסתי לניתוח, הוציאו לי את הרסיסים העיקריים ו... תפרו לי את היד והאגודל חזרה, אז עכשיו אני באמת הרבה יותר טוב. אז גם הזמינו אותי למשחק נגד חיפה שהיה בבלומפילד, והיה לי ניתוח בערב, אז אמרתי לרופא, תקשיב, אני לא יכול להגיע לניתוח, צריך שתקדים את זה לבוקר או שתעשה עם זה משהו. הסכימו להקדים לי את זה לבוקר, עשיתי את הניתוח, הגעתי למשחק. אני חושב שאתם נותנים לנו המון כוח, המון למה לצפות כל שבוע. דבר אחרון בנימה אישית, היה איתי חבר מגיל אפס שגדל איתי בקיבוץ, קוראים לו עידו קסלסי. הוא זה שהכיר לי את הקבוצה, הוא זה שגרם לי לאהוב כדורגל, ממש מגיל 5-6. הוא נפל ב-11/10 בקרבות בעוטף, באחת החדירות היותר מאוחרות שהיו. כאילו הוא זה שהכיר לי את הקבוצה, עכשיו אני פה מדבר איתכם והוא נפל, זה קצת עזוי לי כל הסיטואציה, אבל כאילו זה הרבה מעבר לספורט, אני חושב שגם המועדון הזה הוא הרבה מעבר למועדון. תודה רבה לכולם ועל הזכות. תודה.